שלום לכולם, זה מייק אמתי, פתיחת בובות. את האמת, אני לא הולכת ממש לפתוח את כל הבובות, כי מאוד חשוב לי שהם יהיו ארוזים, ואני יכולה להראות לכם שמצאתי אותם במקומות שונים עם מחירים שונים. אני כבר לא זוכרת בדיוק, אבל בחנות צעצועים שונות יש מחירים שונים, מתחיל לי ב-40, 50 ו-80. משום מה, מחירים תלוי באיפה אתם רוצים. יש לי פה את קפטן אמריקה שהוא מדהים, זה בובות שאני רואה לאחרונה, אני מתה לפתוח אחד, להרגיש אותו, להבין אותו. אני חושבת שזה עשוי ממתכת, אני נורא אהבת את איך שזה מופיע, יש את החלון, זה ממש מיועד לאספנות ברמה שאפילו לא לפתוח. גם יש פה אולם נחיר, שזה די מפריע שהמחיר תקוע פה, אבל לפעמים ראיתי באוספים של בובות ישנות לפני הרבה שנים שהמחיר הוא קטע, אז זה לא נורא, למרות שהוא ככה נמצא פה. ו יש לי פה את סופרמן המדהים, שהשגתי את זה בטויז אר אס, אם אני זוכרת נכון, ויש שם עוד דמויות, אבל שראיתי את זה, וזה למשל עלה 40 שקל, אז אמרתי, אור מיי גאד. כן, יש בזה מדבקה אמנם, אני מתה לפתוח את אחד מהם, לבדוק. ויש לי את זה שקיבלתי מתנה מקוליו, יש פה גם איזה משהו שהוא כנראה איזה אקסלוסיבי, או לא יודעת, איזה משהו מיוחד, שזה אקסמן, שממש ממזמן, כבר לפני שנה, וגם אתם רואים לא פתחתי אותו, אז אני לא יודעת אפילו מה התחושה שלו, ואני ממש ממש אוהבת את הבובות האלה, הם מוצגים בצורה מאוד יפה. ויש את וונדר וומן בשתי גרסאות, אני לקחתי את הגרסה יותר מצוירת, חשבתי שזה ממש ממש יפה. וואי, אבל יש 1, 2, 3 דבק שהוא סגור סגור. גם אני רואה שבפנים יש חיזוקים, אז רציתי רק להראות לכם שיש את הסטייל בובות האלה, והן מאוד מאוד מיוחדות. אני כן רוצה לפתוח אחד מהם, ואני בדילמה. בוא נגיד שאני אפתח את סופרמן, ואני אגיד לכם למה. הסיכוי שאי פעם אני אמכור את זה או אתן את סופרמן הוא קלוש, כי זה סופרמן. אז את זה כן אני אפתח. גם לו יש 3, יש לו גם 3. אז אבל אני כן רוצה לפתוח אותו ולהראות לכם, אז רק שנייה. אוקיי, ודרך אגב אני מצלמת כרגע עם הטלפון, כן אני עושה את זה, אני פותחת. האם הערך ירד, לא ירד, כן יעלה, אני לא יודעת, אני לא כל כך מכירה את הבובות האלה להגיד לכם מה המחיר שלהם יהיה בעוד כמה שנים, אבל אני אמרתי, את סופרמן אני פותחת בעדינות, בעדינות, רק שלא יקרה שום דבר. וואה, זה תפוס. או. אז באמת, אם רוצים לפתוח, אז באמת זה מלמטה, אוקיי? ויש עדיין עוד הרבה חלקים לפתוח. אני לא יוציא את הכל, אני לא יוציא את הכל. אני מנסה להבין מאיזה חומר זה. אני לא יודעת, זה בין מתכת לפלסטיק קשיח כזה. אבל זה הבובה מקרוב, אני לא יוציא אותה כי היא ממש מחוברת חזק עם כל כך הרבה שלבים. אני לא רוצה עוד לפרק את זה. אבל אני חושבת שהבובות האלה מאוד מיוחדות. אם אתם נתקלים בהם, שוב, יש להם מחירים שונים במקומות שונים. אם אתם נתקלים בהם, אני אומרת לכם, תחטפו. אני לא ראיתי באף מקום קפטן אמריקה, רק בתל אביב. גם את זה לא ראיתי, אבל את וונדר וומן וסופרמן ובטמן ראיתי בחנויות צעצועים. זהו, אז רציתי רק להראות לכם, איפה שלא תהיו, אנחנו בתקופת חגים, אז שיהיה לכם חג שמח. וזה גם השולחן החדש שלי, שאני אוכל לצלם איתו גם עם פלאפון, גם לאינסטגרם, אני מראה קטעים ומעלה, אפילו לפני היוטיוב לאחרונה, אז ככה ליד הכללי, מי שרוצה, זה אותו שם, מייקי אמתי, אני מאוד אשמח שתצטרפו אליי, וזה גם המדבקה שלי, וזה גם הסמל שלי באינסטגרם, גם ביוטיוב, שאני גם מוכרת סליימים בדיזינגוף סנטר תל אביב. בינתיים, או הזמנות אישיות ייצרו איתי קשר, באמת משקיעה בכל סליים, אבל זה לא קשור לפתיחת קופסה כרגע. אז אני אחזיר את סופר שלנו המאמם הזה חזרה למקום. נסגור אותך, זה הכל, לא נורא, קצת פתחנו אותו אבל הוא עדיין סגור יפה. תראות לכם
אז שוב, ביי לכולם, ויש לי עוד המון סרטונים שעומדים לי ככה ערימה של דברים שגם הביאו לי מחנויות, גם האומנות, גם סליים, גם פימו ועוד רעיונות מגניבים. אז הכל לאט לאט אני יוכל לצלם הרבה יותר טוב, הרבה יותר נעים, יחד עם השולחן הזה, שאני אוכל לצלם יפה, נקי, כמו שצריך. יאללה ביי.